לפני כ5 שנים נסעו מיכל ואבי לטיול בהולנד. הם טיילו בפארק. באוויר נשמעו צלילים קסומים. זאת הייתה תיבת נגינה. אותי זה תפס במיידי. מיכל כמובן נעמדה והתחילה להזיל דמעות מהתרגשות. פתאום נזכרתי בכל הילדות שלי, ואיכשהו פתאום חזרתי 40 שנה אחורה, ופשוט נעמדתי מול התיבה והתחלתי לבכות כמו... שבויים בקסמי הצלילים והבובות, החליטו הזוג לפני כחצי שנה להביא לארץ תיבת נגינה משלהם. הם נסעו להולנד, הסתובבו בין האומנים, בחרו את הציורים, הגילופים והשירים, ועכשיו, אחרי ציפייה ארוכה, התיבה שנעשתה במיוחד עבורם עומדת כאן במלוא הדרה. איך יוצא הצליל מתוך התיבה? אז כך, בתוך התיבה יש דבר כזה שנקרא מפוח, כמו שאמרתי לכם, בלון, שהוא נסגר ונפתח. ברגע שהוא מוציא את האוויר בחוץ, הוא נכנס אוויר בתוך החלילים, כאן יש חלילים, ולפי ספר, יש מאחור ספר שנותן לו עם חורים באיזה מקומות להגיע, לאיזה חליל להגיע ולתת את האוויר. פה יש חורים, בוואקום הוא קורא את השיר, ומעביר את האוויר, את הפקודה, לכל הכלים שינגנו. אם זה קסילופונים וחלילים, וטופים, קסטנייטות, מצילה. מה את חושבת על התיבת נגינה הזו? היא משהו. מזכיר לי את הולנד כשהסתתרתי בזמן מלחמת העולם השנייה בהולנד, ושמענו בחדר חשוך ועצוב את הנגינה הזאת, זה עשה לי משהו. כל מקום שאנחנו מגיעים ומנגנים, אז אתה רואה שהאנשים פשוט שמחים ומעלים חיוך על השפתיים, ומכל מה שקורה במדינה אתה בא למקומות וזה משמח את האנשים. לא צריך יותר מזה שום דבר, זה פשוט עושה טוב.